היועץ האסטרטגי, הסוקר, המושך בחוטים, האיש שעבד מאחורי הקלעים בקמפיינים בבחירות, בעצם כמעט עם כולם, אהוד ברק ואריה דרעי, משה כחלון, בני גנץ וגם עם נתניהו. וזה אותו נתניהו שאיתו בחר החל לעבוד בנקודת השפל הפוליטית הכי גדולה שלו. אחרי ליברמן נמצא בנימין נתניהו עם הליכוד עם 11 מנדטים. ב-2006, לאחר ההפסד שלו, הוא מפטר את כולם. זו השיטה שלו, מפסיד קמפיין, מפטר את כולם, ואז הוא בונה צוות חדש. בחר בדיוק חזר אז מניו יורק, שם למד לתואר בקמפיינים פוליטיים, ונתניהו, שאוהב אמריקה, התחבר לחשיבה שבחר הביא משם. אני עזבתי אחרי הצבא את העיר כמעט 24 שנה. האמת, אני קצת מתרגש, אני מודה. לבחר היה עוד יתרון גדול. הוא בעצם מייצג את הדמות שסביבו סרטטו את הבייסט הליכודניקי. מסורתי, חובש כיפה, מזרחי, יליד הפריפריה בבית שען. בית שען זה כמו סוג של איזושהי קבוצת ניקוד שאתה גדל בתוכה. אם אתה רוצה להבין חלק מהפוליטיקה הישראלית, אז אתה גדל בתוך ההוויה הזאת של להבין מה זה בעצם עם ישראל, עם הרבדים שלו. אני גדלתי כמוך בבאר שבע, בסדר? נכון שאני קצת יותר בהיר. אבל ההורים שלי הגיעו לפה בסבא וסבתא חסרי קול, בלי שפה, בלי כלום. בשכונה דומה, פחות או יותר בפריפריה. אז למה אני לא מרגיש את הרגשי... זאת אומרת, והרגשתי שדופקים את באר שבע וזה, אבל למה אני כבר אחרי? לא חי את הדבר הזה עוד. אני חושב שזה כבר לא הסיפור של דופקים אותנו, ואז אנחנו עכשיו מתקרבנים, ועכשיו אנחנו רוצים לעבוד נגד. אני לא חושב שזה שם. אני חושב שזה בא לעולמות של זהות. כלומר, יש עכשיו איזושהי תחושה, אני חושב דווקא הפוכה, שתחושה איזושהי גאווה פנימית. איך הוא מצליח לגרום להזדהות הזאת? אני זה אתם. אתה חייב להבין משהו, דני. בסופו של יום הבוחר, הוא יגיד לך תמיד בסקרים, אני רוצה איש שמייצג את הערכים שלי, או איש שמייצג אותי. אבל זה לא באמת. כי אף אחד באמת לא בוחר את השכן ממולו. הוא בוחר את זה, את זה שגר בפנטהאוס. הוא תמיד, מנהיג לא גר מולו. הוא גר מעליו. ונתניהו הוא גר מעליהם. הוא בפנטהאוס. והם רוצים להצביע לפנטהאוס. ובמקרה של נתניהו, כדי להגיע לפנטהאוס, צריך לעבור דרך המשפחה. בחר נזכר בפגישת העבודה הראשונה שלו עם נתניהו והגברת נתניהו. אתה יושב אצלם בבית. אצלם בבית, כן, עם נתניהו. והזרה היא באה ועברה מאחריי ואמרה, יו, איזה יופי, כיפה בדיוק כמו שאנחנו אוהבים. ואז הרגשתי כאילו, נסגר לי מעגל. עד כמה היא משפיעה באמת? תראה, אני יכול לדבר על התקופה שלי. היא כן בהחלט משפיעה. אולי זה לא פוליטיקלי קורקט להגיד, אבל אני שמעתי דברי טעם, אני מודה. של שרה. כן, ואני חושב שצריך להפנים שבאיזשהו מקום הם סוג של יחידה אחת שבו הוא שואב ממנה המון המון כוח ותעצומות נפש. סוג של איזה פאוור קאפל כזה פוליטי שעובד ביחד. היום זה כבר יותר טריו, אבל... לא הכרתי את הילד. לאחר מלחמת לבנון, ראש הממשלה אולמרט מאבד אמון ציבורי בצורה חריפה, ואז נתניהו מתחיל לעלות בסקרים, ואיזשהו אופק שאולי שישהו פתח. באופן עמוק, נתניהו לא אמין שהוא הולך לנצח את הבחירות יותר מאוחר. הוא לא אמין בזה, הוא חשש. היה חשש, אני לא הייתי ספקן לגבי העניין, אמרתי לו, אנחנו נעשה תהליך ואנחנו ננצח את הבחירות בסופו של יום. סבלנות זה יגיע. אני מבין שבעצם צריכים לחשוב על כל מערכת פוליטית בצורה אחרת לגמרי. אני אומר לנתניהו, תשמע, אנחנו צריכים ליצור גוש אלקטורלי, שבכל סיטואציה שלא תהיה, כשאנחנו מגיעים לנשיא, אתה כבר ניצחת. זה בעצם היה הרעיון. אנחנו מנצחים את הבחירות עוד לפני הבחירות. אז בשיחה הראשונה זה עוד לא הקליק לו. בשיחה השנייה, הספקן. בשיחה השלישית הוא כבר הבין על מה אני מדבר. אצל נתניהו משהו מאוד מדליק באופי שלו. כשהוא נדלק, אז הוא קם, הוא משנה מצב צבירה, הוא נהיה מלא חיוניות, הוא מתחיל לזוז בחדר. ואז הוא לקח עט, טוש, והתחיל לרשום על הלוח את התובנות. ואז כבר ידעתי, אמור לי. כלומר, אתה בעצם לוקח את הליכוד, אתה מוכן לאבד מספר מנדטים מסוים, תמורת זה שאתה בעצם תוביל גוש הרבה הרבה יותר גדול, שהוא יציב והומוגני.
בדרך לבניית הגוש, נתניהו צריך לוותר על הדגל המרכזי שהניף, כשהיה שר אוצר קפיטליסטי ב-2003. אנחנו מרגילים אוכלוסיות שלמות להיות סמוכים לשולחן הממשלה, הם וילדיהם ואחר כך נכדיהם. לא לעבוד. להתרגל לקבל. מה עשה טעות? הוא נוכח בטעות שלו. כל העם שונא אותו. תראה, בלי החרדים אנחנו לא מגיעים לרשות הממשלה, שברור. התגובה הראשונית שלו הייתה, אני לא נותן קצבאות. אני מעדיף לא להיות רועם, ואני לא נותן קצבאות עוד פעם. אז אמרתי לו, אז אתה לא תהיה רועם. הוא עשה לי ככה, כעבור יומיים, הוא מתקשר אליי ואומר לי, טוב, צריכים לפתור את העניין. אז העניין נפתר יותר מאוחר. הוא הבין בסוף שכדי לבנות את אסטרטגיית הגוש, החרדים הם חלק מרכזי בתוך העניין. ציפי לבני מובילה ביתרון קל, אבל לא ניתן לקבוע מי הוא ראש הממשלה הבא של ישראל. ציפי לבני רוצה להציג ממשלה כבר בשבוע הבא, אבל לא ברור איך היא תצליח לעשות את זה. המסע ומתן עם ש"ס תקוע. אנחנו צמודים לעקרונות, לא לכיסאות. כדי להגיע לבחירות, אנחנו צריכים לנטרל את ש"ס מללכת איתה. התובנה שאז נתנו לאלי ישי, ואני מודה באשמה, אמרתי לו, תבין משהו, אלי, אם אתה הולך להישאר עם ציפי לבני לממשלה, אז תתקן את הממשלה עוד שנתיים, ואז אריה דרי חוזר לפוליטיקה. אחרי זה צריך להתמודד מול אריה דרי. המחנה הלאומי בראשות הליכוד זכה ביתרון מובהק. וכך תיאוריית הגוש של בחר הוכיחה את עצמה בפעם הראשונה. ומאז שוב ושוב ושוב. שינתה לעד את הפוליטיקה הישראלית.